שלום, כאן רינה דורני, בעלים של מכון אסתטיק סנטר לפאות יד שנייה. ובווידאו הזה אני הולכת לחשוף בפנייך את כל הפרטים אודות קורס ייחודי וראשון מסוגו לימודי בניית ותיקון פאות קאסטם בקורס אינטרנטי, כלומר קורס עשי זאת בעצמך. אספר לך מה לומדים, מאיפה משיגים חומרים לפאות, כמה זה עולה, למי זה מתאים, איך אפשר לעשות את זה לבד, ואענה לך על כל השאלות שיש לך בראש כשאת חושבת ומתעניינת בלימודי בניית ותיקון פאות, כך שתוכלי במהירות ובקלות ומהבית לרכוש מקצוע וללמוד איך לייצר הכנסה משמעותית נוספת או להפוך לוויק מאקרית, או פשוט לחסוך לעצמך כסף וזמן ולתקן, לרענן ולהכין לבד את פאות שלך. אם את ספרית במקצועך, ממליצה גם לך לצפות בסרטון. שתינו יודעות שמדובר בפאה, אז כל פיפס קטן עולה הרבה מאוד כסף. למשל, לחדש ולרענן פאה, לתקן פאה, לפזור כמה שערות או לעשות שינוי קטן יכול לעלות מאות ואלפי שקלים. ואת מוצאת את עצמך חושבת טוב טוב לפני שאת נוסעת לעשות תספורת או שינוי לפאה שלך. במיוחד אם את גרה בצפון או בדרום וצריכה לנסוע מרחק גדול. אני פוגשת המון נשים שמספרות לי שהן רוצות לגוון, אבל להחזיק כמה פאות זה יקר מדי עבורן, וכן מסתובבות הרבה פעמים עם פאה או תספורת פאה שכבר נמאס להם ממנה. אם את מזדהה עם זה, אז פתרון שאני מציעה בשבילך הוא ללמוד איך לעשות את זה לבד. אם את ספרית ואת מרגישה שיש לך תחרות גדולה ומוצאת את עצמך בכל חודש חושבת מה עוד אפשר לעשות כדי להגדיל את ההכנסות שלך, אז הקורס מתאים לך מאוד, כי הוא יכול לתת לך יתרון תחרותי גדול ולאפשר לך להכניס לעסק מקור הכנסה נוסף. כספרית אני מניחה ששמת לב שיותר ויותר נשים מתעניינות בפאות, גם חילוניות וגם דתיות, אבל אין מספיק מקומות שבהם ניתן לרכוש פאה ולטפל בפאה, וברוב מספרות לא מציעים כזה שירות. אם את מחפשת השלמת הכנסה או עבודה רווחית מהבית שתסתדר עם שגרה של הבית וילדים, כך שבמעט שעות עבודה תוכלי לייצר הכנסה גדולה, יכול להיות שלרכוש מקצוע ייחודי כמו בניית ותיקון פאות הוא הפתרון עבורך. הקורס מתאים גם למי שרוצה להפוך לוויק מאקרית ויש לה רקע ומבינה בשיער. אם את כבר במשך תקופה עוקבת אחרי סרטונים שלי ולומדת מהם איך לעשות את זה לבד, אבל מרגישה שחסר לך משהו מסודר, אז קורס אינטרנטי שלי לבניית ותיקון פאות בשיטת עשי זאת בעצמך יעשה לך סדר וילמד אותך איך עושים את זה נכון, שלב אחרי שלב. אז מה זה קורס אינטרנטי לבניית ותיקון פאות קאסטם? זהו קורס שמצולם בווידאו, ואת יכולה לצפות בהדרכות הווידאו מהבית או מכל מקום שנוח לך. הקורס נראה כמו אתר אינטרנט רגיל, רק שהגישה לאתר אפשרית רק עם סיסמה, כך שהאתר סגור ומוגן. הקורס מחולק לנושאים ושיעורים ונוח ללמוד ולחזור על הדרכות שאת רוצה לשמוע שוב, כך שאין צורך לחכות שבוע בין שיעור לשיעור, אלא ניתן ללמוד את כל הקורס ברצף בתוך מספר ימים אם תרצי. בקורס אני מלמדת באופן יסודי ומקיפה את כל מה שאת צריכה לדעת כדי שתוכלי לבנות לבד פאות או לתקן לבד פאות. ילמד אותך איך לבנות פאה מאפס, איך למדוד ראש של אישה, איך לעצב תסרוקת לפאה כמו קוקו, פוני או צמה, איך להקטין או להגדיל פאה קיימת,
איך להוסיף או להוריד שיער, איך לחדש או לרענן פאה, כלומר איך לעשות צבע או גוונים, איך להחליף כובע, סקין וטיקטיקים לפאה, איך להפוך פאה לפאת סרט והפוך, איך לבנות פרונטליס לפאה, איפה ניתן להשיג חומרים איכותיים וזולים לפאה. בקישור שצירפתי מתחת לסרטון או בדף שעליו את צופה בווידאו זה, תוכלי למצוא את הסילבוס המלא של הקורס. בנוסף, כל מי שרוכשת את הקורס מקבלת קורסי וידאו והדרכות נוספות בחינם, איך לבנות גבות, איך לבנות זקן, ורשימת ספקים דרכם ניתן להשיג חומרים איכותיים ובזול. זה הקורס הראשון מסוגו, ולא רק בגלל שקורס אינטרנטי ולא פרונטלי, ומאפשר לך מכל מקום בארץ ובעולם לעשות אותו, אלא גם בגלל שהקורס מאפשר לך לקצר משמעותית את הזמן הלמידה, ומצד שני לא לדאוג להתנסות בהכנת או תיקון פאות שיש לך, את הדרכות שלי איתך, ואת יכולה לעשות יחד איתי צעד אחרי צעד ולחזור כמה שאת צריכה על החומר. אני אלווה אותך צעד אחרי צעד, גם בזמן הקורס וגם אחריו. תוכלי להתייעץ איתי ולשאול שאלות בוואטסאפ או בסקייפ, כך שאני ואת יחד נדאג לזה שתצליחי לבנות, לרענן ולחדש פאה. מה ההשקעה? כמה הקורס עולה? קורס פרונטלי עולה בין 15,000 ל-40,000, תלוי אצל מי לומדים ומה לומדים. הקורס אינטרנטי עולה פחות, כי הוא לא מתקיים בכיתה שצריך להזכיר, אלא בפלטפורמה אינטרנטית. ניתן גם לרכוש רק חלק מהקורס ולא את כל הקורס. למשל, לרכוש שיעור מסוים או לרכוש רק איך לתקן פאה, מבלי חלק איך לבנות פאה. כל הפרטים והעליות בקישור שצירפתי מתחת לסרטון או בדף פה מתחת לוידאו. מה הציוד שצריך בשביל הקורס? נשים שואלות אותי אם צריך מכונת תפירה מיוחדת או כישרון עיצוב מיוחד. האמת היא שאין צורך בכל אלה, מספיק לקנות חוט, מחט ומסרגה ולדעת לתפור ברמה בסיסית. אין צורך להשקיע במכונות תפירה, ואת גם לא צריכה כישרון עיצובי מיוחד. רק מי שרוצה להיות ויגמאקרית, כלומר פיאנית מקצועית שמתמחה בהכנת פאות, צריכה ציוד מתקדם, יכולות עיצוב ורקע בשיער. את הקורס בניתי מניסיון שלי בשטח, כי בעבר חייתי ספרית, וכיום יש לי מקום ובו אני מוכרת, בונה, מרעננת ומתקנת פאות יד שנייה. הקורס מכיל גם את כל השיטות החדשניות להכנת ותיקון פאות. פרטים נוספים על הקורס אינטרנטי בניית ותיקון פאות קאסטינג תוכלי למצוא פה למטה מתחת לוידאו. אם יש לך שאלות או את תרצי שייצור את הקשר טלפוני לגבי הקורס, אז תכתבי לי מתחת לסרטון או תלחיצי על כפתור צור קשר ותמלא את הפרטים שלך ויחזור אלייך להתראות.